ערב טוב רבו איסאי, ולמישהו עשי ממירו עשי רוסוס מורדכי. אז בעזר השם, אחרי השיעור, יש עוד שיעור באנגלית, אחר כך הולכים לישון לשעתיים, וטסים לחוץ לאורץ לא אלינו. לאירופה. ואז לא הולכים לישון עד הלילה שאחר כך אין אוכל, אין זה, אבל זה גוואלדיק, זה ממש, בשביל שלום בייס, מה לא עושים לשלום בייס? אני רציתי לשתף אתכם, אז זה התחיל ככה, אנחנו התחלנו ביוטיוב לפני איזה 5-6 שנים, ואז הגיע איזה מישהו באוסטרליה ושם גופרו כזה, לייב, והוא רג מלא אנשים, ואז אמרו, על המקום, אמרו, טוב, אי אפשר לעשות יותר לייב, אלא אם כן יש לך 1,000 מנויים ליוטיוב. לנו לא היה, היה לו 300-400. קיצור, התחלתי לסתובב, אני והחבר'ה, התחלנו לסתובב ברחובות, ואז הגעתי לאמריקה, והיה איזה 700, נכנסתי איזה חנות שם, התחלתי לבקש מאנשים, אתם יכולים להצטרף, להצטרף, ואז הגענו ל-1,000. רבו יישא היום, זה בור שחיונו וקיימונו, תסתכלו מה שקרה כאן. 20,000, היום 20,000, שזה מאוד יפה. היום הוספתי בשיעור באנגלית שיש את העניין של ומקדוש יתירו, שיש איסור די רייסה, לפי כמה ראשונים, לזרוק משהו על הרצפה בבקנסת בזמן הזה, ויש גם מיצו די רייסה, אם ככה, להרים. אם יש איזה טישו על הרצפה, מרימים, אז מישהו... זה הילי קמיאנסקי, כאילו... כן. מאוד יפה, בבלגיה זה פעם ראשונה שהם עושים סיום ל... סיום ל-MDY, זה יצי אייזנטאון, אם אתם נמצאים באנטוורפן, ואם אתם נמצאים במנצ'סטר ולונדון, זה כאן, ואם אתם הולכים ל-MDY סיום, אז שם יש את כל המקומות, כל הסיומים יש בברוקלין, יש בכל מיני מקומות, במונצי וזה, אבל כאן הוא כבר הוסיף את הבלגיה למטה. בלגיה, פירסט סיום. טוב, רבו איסאי. היום אנחנו מתחילים עם המשנה, לא יודע אם יש בעברית, צריכים להבין את זה, כן? השני, Hebrew Shir, אבל זה באנגלית, הכיתוב באנגלית. RBS, רמת בית שמש, כן? טוב, אנחנו מתחילים עם המשנה, המכה בסוד מרחבי רואים, דף קוף יודומת בייס. עכשיו, כמה שאלות יש לי. היום נדבר הרבה על... ביואי מוי טיטון סחורוי, שזה מיצד אי רייסה, לשלם לפועל, לעובד, באותו יום. אנחנו נראה במשנה, אם הוא גומר לעבוד בלילה, אז יש לך את כל הלילה, אם הוא גומר לעבוד ביום, אז יש לך את כל היום. נשאלת השאלה, האם אברך כולל, שעובד בשביל ראש כולל, האם יש ביואי מוי טיטון סחורוי? והשאלה היא, האם האברך כולל עובד בשביל מישהו, או שהוא עובד לעצמו, או לומד תורה, מה, הוא לא עושה לאף אחד טובה, עושה לעצמו, או לא, כיוון שהראש כולל קובע מתי הוא יכול להגיע, מתי לא. מה אם רבי בחיידר? האם רבי בחיידר אסור לקחת כסף על לימוד תורה? האם יש ביום יתיתן סחור, האם אפשר לתבוע אותו על ההלכות האלה? זו שאלה אחת. תלוי למי? המנהל, הבעל הבית של החיידר, בוא נגיד. כן, הראש כולל בדרך כלל משלם, למה לא? והמנהל של החיידר, מי שלא יודע, אם יש בעל הבית לחיידר, בוא נגיד. האם, זו שאלה ששווה 100 נקודות, יש הרבה שלמדו את זה כבר, אז... האם יש ליטולין וביום יתיתן סחורוי לבהמה? אתה סוחר בהמה, בהמה עובד בשבילך, ואתה חייב כסף לבהמה, כאילו על העבודה של הבהמה. האם יש ביואי בטיטן סחורוי על בהמה? נו, מה אתם אומרים? כן. למה אתה אומר כן? היה לפני כמה שנים או משהו כזה, היה איזה כן. קוף שצילם תמונה בטעות. קוף שצילם תמונה, בואו, כנסו, שלום אליכם. תמונה בטעות, ומישהו השתמש. מאיפה אתם, מה אתם? בגבעת זאב. שלום אליכם, כולכם? בואו, כנסו. זה לא, צריכים להביא, תחזור לגבעת, לא, צחק, איפה יש גמרות? יש כאן גמרות. איך קוראים לכם? יעקב, יעקב הרבי. הרבי, אה? אלי, אני גמר. שלום עליכם.
אתם יודעים, זה הלילה האחרון שלי, אני טס לחוץ לארץ. אז היום זה היה יום עמוס של קניות ואריזות, אז אנחנו נכין את הדף ביחד. אבל כן היה לי זמן לעשות איזה סרטון קטן. למי שראה את הסרטונים לפני זה, אז אולי יבין. טוב, אנחנו מתחילים במשנה לכבוד האורחים החשובים מגבעת זאב. אנחנו מתחילים את קמנצקי, אתם מכירים שם? צבי, לא? מהישנה. לא, הוא לא מתחבר לשם, רק מהישנה. יפה. לא, זה כמו שתיירים. כן, ממש, לא מכיר, הייתי שם פעם בבית שלו. טוב, אומרת המשנה, המקבל סודם מחווה רואי לשבוע, מישהו עובד בריסות לשדה, לא, שבוע, שבוע אחד, בשבע מאות זוז, כן, שבע שנים, 700 זוז, השביעי יש מן המניין. אז אם הוא קובע, היה לנו דברים דומים. הוא עובד לשבע שנים, והשמית בתוך השבע שנים. אבל הם לא דיברו בדיוק, הוא אומר 700 זוז, השביעי יש מן המניין. קיבלו ממנו שבע שונים בשבע מאות זוז. אם זה שבע שנים, לא שבוע, שבע שנים, אז אין השביעי יש מן המניין. ואלו מקבל שנה נוספת. שכיר יוים, גוי וכל הלילה. אז זה בעצם הסוגיה שאנחנו הולכים לדבר עליה. שכיר יום, מי שעובד ביום, ומתי אז, תחשבו שנייה, איך זה היה עובד, היה לנו זה גם במסכת הזאת, היו קמים מוקדם בבוקר, לפני הנץ אפילו, הולכים לעבוד, מי יד על הנץ? יש את כל הזה בברוכס, מתי מתפללים על העץ ולא, 18 ישמע, עובדים כל היום. מזריחת החמה, צאת הנשמה, צס החמה, כאילו עד, ממש, עד אחרי שקיע כזה. אז הוא עובד כל היום, והוא גומר בלילה. אז משלמים לכזה בן אדם כל הלילה. החיוב שביום הייתי תנצחורי, זה באותו לילה. זה האיסור, זה המצווה, זה בלילה. אם עובר הלילה, אותו הלילה, אז כבר אין. שכיר לילה, ואם הוא עובד כל הלילה, ונכנס טיפה ליום, גוי וכל היום. זאת אומרת, זה נראה כאילו, אם היה לו הזדמנות, לקבל תשלום באותו תקופה שהוא עובד, אם הוא עובד ביום, והוא גמר כמה שעות לפני השקיעה, אז זה שונה כמו שהמשנה תגיד. זה מכיוון שהוא עובד עד הסוף, עד שזה כבר נכנס ללילה, אז יש את כל הלילה לשלם לו, והוא עובד כל הלילה וזה נכנס טיפה ליום, אז יש את 12 שעות של היום לשלם לו. או כמה שעות שיש ביום. שכיר שויס, אם הוא רק עובד כמה שעות ביום, גוי וכל הלילה וכל היום. אז אנחנו נראה בגמרא מה כתוב כאן. יש כאן מחלויקס בעצם. עוד פעם, הוא עובד כמה שעות. הוא עובד מ-10 ל-12. יש לו את כל הלילה ואת כל היום. שכיר שבס, אחד שעובד לשבוע. שכיר חודש עובד ל-30 יום. שכיר שנה. שכיר שבוע עובד ל-7 שנים. יוצא ביום, אם הוא, היום האחרון שלו זה בדיוק באמצע היום, גוי וכל היום. מה שנשאר ביום. אז הנה, אנחנו רואים את המושג הזה, הסיבה... שבן אדם שעובד ביום, הוא מקבל את הכסף שלו בלילה, זה בגלל שהוא גמר כשכבר היה הלילה. אם הוא היה גומר באמצע היום, כמו שהבן אדם הזה, הוא גומר באמצע היום, אז יש לו שר היום לגבות. יוצא בלילה, גוי וכל הלילה וכל היום. אם הוא גמר באמצע הלילה, אבל נשאר עדיין לילה, אז גובה כל הלילה וכל היום. יש... יש את המצווה, ביום יתיתן צחורי. לפעמים עובד מבקש ממך כסף מראש. עכשיו זה קרה לי בדיוק לפני... אתמול. הייתי אצל ג'ינג'י הספר, נתתי לו 200 שקל, הוא אומר לי, תשמע, אין לי עודף. פעם הבאה, אני תעשה בחינם. אמרתי לו, פעם הבאה אני לא אזכור. בסדר, אין לך עודף. היה לו קצת, אבל ריחמתי אליו. והיום אני חושב לעצמי, רגע, הוא מנע ממני את המצווה שביום יתית נצחורי. באמת. שאני אלך לשם. אני צריך לקחת ממנו את הכסף, לפני שאני יושב. לא, שאני יושב, תביא לי את הכסף. וזה כבר מובה. אם עובד מבקש ממך את הכסף מראש, זה לא כדאי לתת לו, אבל... מה? אם שילמת לו באשראי, לוקח לו... 30 יום לקבל. לא, אני לא יודע, כי זה היה תשלום. זה כאילו... אבל כאן התשלום היה מראש, אין אתה ביום יתית נצחורי. אתה רוצה, אני אבין לו את זה. יש כבר, אני רוצה את זה.
עכשיו רבו ישראל, אני רוצה להראות לכם סרטון, זה יותר מתאים למי שהיה כאן שבוע שעבר, אבל מי שלא, זה באנגלית אבל. מקווה שאתם מבינים קצת אנגלית. אם לא, אני אסביר לכם. I want to hop a ride in another mitzvah. We're learning about B'yoyim Haitit in Tzcharei. What better way than to hire a taxi to take me from here, go 30 feet up the street, and pay him on time? What better way than to hop a ride in just another mitzvah? B'yoyim Haitit in Tzcharei. Adam, how are you doing? Not you again, yeah. Ba'al Avimo? Ba'al Avimo. Oh man, wow. This might be a little interesting today. Do you mind, I just want to go up the block to MDY, 20 feet to MDY. Is that doable? Sure. I want to be mekayim the mitzvah of B'yoyim Haitit in Tzcharei. Okay, you got it. All right. Let's go. Okay, we got here, 20 shekel. 20 shekel? Okay, cool. Whoa, you're not gonna believe this. What do you mean? I'm sorry, I didn't really bring money. I'll bring it tomorrow. What do you tomorrow. Mean you didn't bring money? I don't have. What do you mean? B'yoyim Haitit in Tzcharei. Look at it. B'yoyim Haitit in Tzcharei. You know. B'yoyim Haitit in Tzcharei. Sorry. Huh? Hello, what's going on? What are you doing? What are you doing? Tomorrow. What do you mean tomorrow? You want the money? B'yoyim Haitit in Tzcharei. Okay, I don't have it. You gotta pay me now. Bye. Yeah, B'yoyim. Lo Sico. בעל אבימו. מה, אתה ראית את הסרטון הראשון עם בעל אבימו? אתה לא ראית. הוא שפך עליי מים בבעל אבימו. הוא תמיד יש לו את הפתקים הנכונים בזמן הנכון. לא, זה היה לקיים את המצווה. אבל אם הוא היה מחזיר אותך... שמת לב. אז מה? טוב. זה בוא לבי מוי. בקיצר, ביום אל תיתן שכרו. יו, עוברת הגמור. תון רבונן. בזה נגמר השיעור בעצם, אפשר לעצור כאן. תון רבונן מנהי לסחיר יוים שגוי בכל הלילה. כן. מנהי לסחיר יוים שגוי, תסתכלו על הדף האחרון של אני... סומך על הדף, אני בונה על הדף האחרון של המסכת, עד אז אולי נגיע. כן, תונה בונן, מנהי נסחיר יוים שגוי בכל הלילה. הוא עובד כל היום, הגיע הלילה, יש לך את כל הלילה לשלם לו, תמה לא ימר, לא יסולם, פולה, סוחר, איתכו, עד בויקר. עד הבוקר יש לך. ומנהי נסחיר לילה שגוי בכל היום, ואם עבדת כל הלילה, אתה מקבל את כל היום לשלם. שנאמר, ביוימו תיתן סחורה, יש לך את כל היום. שואל את הגמורה, ואם יבחר, אולי שכיר לילה מקבל את הכסף שלו מתי? בלילה. ומי שעובד ביום, מקבל את הכסף שלו ביום. אומרת הגמורה, שכיר הוא שאינו משתלמס, אלא בסוף. זה יסוד שבן אדם שעובד, לא מגיע לו כסף, אלא בסוף. ומתי הוא גמר לעבוד? הוא לא גמר ביום, הוא גמר איך שנכנס הלילה. לכן יש לו את כל הלילה לשלם. תונו רבו לו במשהו שנאמר לו, יסולם פולה סוחר איתכו, אין לי יודע שעד בויקר. כתוב לינה, כן? יש לינה בקורבנות למשל. לינה. לינה זה כל הלילה. אז כבר כתוב לו, יסולם, אל תתן לזה ללון, אל תתן לזה לישון כאילו כל הלילה. אז למה צריך להכפיל ולהגיד עד בויקר? מה אתה מדבר עם עד בויקר? מלמד שאני עובר אלו, אז כתוב כאן יסוד רציני מאוד. הלוכה. מלמד שאינו עבר אלא עד בויקר ראשון בלבד. כל האיסור זה פעם אחת. ברגע שזה עבר, ונראה, שאם זה בן אדם שלא מקבל את הכסף מיד, ככה מקובל שם לא לתת לו מיד, אז אין אליו את האיסור בכלל.
מכאן ואילך, מהי? אומר רב, אוי ומשום בל תשע. זה כבר דרבונן. בל תשע, הגמור עושה את זה כאילו שזה דרעי, זה בל תשע. אומר רב, איזה מה יקרו, איפה כתוב כזה דבר? כתוב במשלי, אל תאמר לריחו, לך ושוב, הוא מוכר, לך, הוא דוחה אותו קצת, ויש איתו, יש לך את הכסף, אתה לא משנה, טוב, אז אתה עובר על בל תשע. תאמר רבונן, חיים לך ואירו, יצא זכור לי פה יד. עוד הלכה מאוד מעניינת שלא היינו חושבים על זה. אם אתה השליח שלי להביא פועלים, אז אין כן את האיסור של בל תעלן, אין את ביום יתיתן סחורי, שניהם אינו עברים משום בל תעלן. זה לפי שלא יסחורו. אבל הבית, אפילו שהם עובדים בשבילו, הוא לא שכר אותם. מי שכר אותם? השליח. וזה לפי שאין פולוסוי אצלוי. אבל השליח, הוא לא עובד בשבילו. הוא צריך לעשות פעולה אצלו, כמו שכתוב בפסוק. החנוק הזה התורה אומר כאן וורט מאוד מעניין. כתוב ששכר מצווה בעיה על מלאקה, חוץ מיראת שמיים. ראיתי את זה בעוד ספר גם כאן, אבל לא את כל ההמשך. אז עוד פעם, שכר מצווה בעיה על מלאקה, חוץ מיראת שמיים, אז הוא מסביר מאוד יפה. הוא אומר, לא יחי השם, זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו אמר. הוא ציווה על יראת שמיים, על לא יחי השם. אז הוא חייב לשלם לך. יש לו את הביום יתיתן סחור, הוא חייב לשלם לנו בעולם הזה. אבל שאר התורה, מויש רבינו נתן. הוא בשליחו של הקדוש ברוך הוא. שליחוס, אז אין את הביום יתיתן סחור, זה הקדוש ברוך הוא יכול לשמור ולשלם באיחור בעולם הבא. יש גם שעת אחר, אני חושב ש... כן. יש בבוקר עזרה לחמך ולערב על תנך ידיך. כל העולם הזה זה יהיה מעריך. אתה אומר שהוא לא... זה היום של הפיראון. אוקיי. יפה. אבל זה לא מתאים לסוגיה שלנו. זה מתרץ את הקושייה, וזה לא יפה. כאילו, כאן זה נכנס יפה, בשליחוס, לא שליחוס. אבל זה מצוין. יואי מעריכתה, שומע? טוב. וואי, שכחתי להראות לכם את הסרטון השני. לא באמת. מה יש שויו? נכון, אז אתמול, ששום, הראיתי לכם את השש כוסות. ומצאתי את הכוסות איפה? כאן, בחנייה. עכשיו אנחנו גמרנו לצלם, ואני רואה בחור רץ, הלוך, חזור למונית. אמרתי לצלם, אמרתי, אני לא מאמין, נראה לי שאין לו כסף. הוא עושה לו ביום יתיתן סחורי. אז מה זה? אני אמרתי, תדליק את המצלמה, אני הולך לבדוק. בואו, הנה. מה, לא, אני לא ממציא את זה. זה מה יש לשאול? חבר'ה, מה קורה כאן? זה אמיתי. תגיד לי שאני לא חולם. אתה הבאת אותו לכאן ואין לו כסף? כמה זה? אני אשלם על זה. סיפור אמיתי? עכשיו אנחנו מצלמים את זה, בדיוק את הסיפור הזה. כאילו שזה קרה. ואז הוא פותח לו פגז, זה קרה, הנה. נותן לו להוציא לו את המזוודה. הנה, יש לי 50. לא היה לו כסף, נכון. הוא רץ לישיבה, לא חזר. הנה, אני נותן לך חסד, ואתה ביומו תיתן סחורו. אתה צריך לשלם לו באותו יום. מישהו עלה איתי ברכב עכשיו, ולא היה לו כסף. והבחור הנחמד הזה שילם לו את הנסיעה, וכל הכבוד. למה בית נסוע? עכשיו לא היה לי כסף שלם בדרך לפה, והגיע לפה בעינם. נשאר לו כדורגל בפגז, תראה מה שקורה. סיפור, מעשה שהיה, אי אפשר להמציא את זה. אני סוגר לו. רגע, אבל אני רוצה להגיד משהו. הוא לא נעים לו. This is exactly where we found the six cups on Shabbos. In this parking lot, right over there. Like, פורקי דאר. אהו, אהו, הכדורגל שלו נשאר ברכב. כן. טוב. איך? היי, מה נשמע? עתניאל. אתה בא לשיעור הראשון והשיעור האחרון, כאילו. כן, זה מה שאני אומר. שפייך. זה אח של החבוסה שלי. יש כאלה שמתכננים, אני רואה. יש כאלה שמגיעים מגבעת זאב, מאיפה אתה מגיע? רק כדי לאכול קצת, בעוד שבועיים, וואי, זה... אמרו שיש הרבה. לא, יש הרבה, יש הרבה שירה, הרבה סימח, זה יהיה הרבה רוחני, אז גשמי זה לא יודע. כן, כן, זה יהיה מאוד יפה. כן, צריכים לרשם, שכחנו להראות את זה. איפה? נרשמת כבר, עתניאל? לא, נרשם. אז הנה, הנה, תביא עוד אחד, הנה עוד מספר. בסדר, אומרת הגמור, איפה אחזנו? גם נשים. נתניה. כן. עומד א' כבר? לא מאמין. כן, זאת. איך ידומי? ידום אמרו, זכורכם עליי. זכור יהיה לא והוא. זהו, אז מה קורה כאן?
אז עוד פעם, היה לנו, בואו נתחיל מההתחלה. תודה רבנו, אם אלה חבר יצא סחור לפועלים, היה כאן שליחוס לפועלים. שניים היינו אומרים בעל תולן, זה לפי שאין סחור, זה לפי שאין פולוס יצא. אין את האיסור שביום יתית סחור, כי אין שליח, אין, הוא לא עובר, וגם הבעל הבית הוא לא שכר. היכי דומי, אי דומי, הוא שכר חום עליי, אם השליח אמר, אל תדאגו, זה עליי, סחור יעולבו. אז זה כן סחור יעולבו, אז הוא כן חייב. דסעני עשו, איך זה פועל לאסיס בשלוי? בוא נגיד, בן אדם עבד על השני, הוא אומר לו, תשמע, זה הבית שלי, בוא תעבוד כאן. וזה לא הבית שלו בכלל. דסעני עשו, איך זה פועל לאסיס בשלוי, והרואו בשל חברוי, נויסן לא יסחור משול, הוא אחראי על התשלום, וחוי זהו ונויתם על הבית, מה שאין או יסחור. ובסדר, מה אתה אומר? לא ממש תיבוך, כי הוא... לא כל כך רצה את זה, אבל הוא נהנה מזה, בסדר, הוא צריך לשלם מה שהוא צריך לשלם. אבל העניין הוא, שאם אתה מביא מישהו לעבוד, אז אתה אחראי. אז למה כאן שהוא לא יהיה אחראי? לא יצריך את דורמלו סחור חמל בעל הבית, שהוא אומר להם לכתחילה, אני לא משלם, אני רק שליח של מישהו אחר, אתם עובדים אצלו והוא משלם לכם. אז קודם כל, הוא לא עובר על האיסור של יום טיטוין, והבעל הבית גם כן לא, כי הוא לא שכר אותם, צריכים לזכור אותם. יהודה בא אומר, זה מאוד מעניין, כן? יש כאן עובדים, כן, ועושה הרצח. יש לך גמורה, אתה צריך גמורה. כן. מישהו שמזמין מונית, החיוב של המזמין הוא לבעל המונית או לבן אדם עצמו, זה נקרא שליחוס, או שזה נקרא? עוד פעם, מי הבעל המונית? אם הוא מזמין. הנהג מונית בעצמו הוא הבעל הבית, כן? לא? יש חברת מוניות ושולחים אנשים. לא, אבל טוב, אתה שואל בדיוק בזה, ואם אם הוא הבעל הבית של המונית והוא עובד לעצמו, כי רוב המוניות נראה לי ככה. בקבלונוס יש את החיוב שביום יתית נסחור, בכל קבלונוס. אז דוגמה שזה המונית שלו והוא הבעל הבית. יש כאלה שלא, יש כאלה ששוכרים מונית, אני מבין, בסדר. גם בספר, זה אותו דבר. יש את הספר שהוא הבעל הבית ויש את זה שיושב לידו שהוא לא הבעל הבית, אז תלוי מי. לעובד, נכון, אין את הביומוי, כי הוא מקבל את הכסף מהבעל הבית שלו, אבל הספר בעצמו, הבעל הבית של החנות, זה ביומי תתנצחור. יהודי בר מראימה אומר לי לשמי. אז כאן יהודי בר מראימה אומר לשמי שלו, אתה תהיה שליח, לך תביא לי, זיל אגר לי, פה יעלים, ואימא נוסחה לכם על בעל הבית. מה הוא מרוויח בזה? שהוא לא יעבור אבל תולן. אם אתה לא רוצה לעבור, אתה דואג שאתה חלמן ואתה, כמו שהגמור אומרת, שהוא תרות בפועלים שלו וזה. אז כדי שהוא לא... הוא גם לא יקיים את המצווה ביום יתית נצחור, זה מעניין. מראים ומרזות, אגל להדודי, עשו פטנט, אני סוחר בשבילך, אתה סוחר בשבילי, בקיצור, אנחנו שנינו פטורים מבלטולים. אומר רבי ברבונו, הנשוקוי דסורו, לעברי משום בלטולים. יש לנו אפילו תמונה, וזה... חבל, הוא עושה זה שלם, אני חולם כאן הלילה. כאן זה סחיר יום, זה קשור למשנה. טוב, לא משנה, זה רב, שמול, בסדר, נעשה אחר כך. טוב, אפשר להראות את זה בסוגיה הבאה. וזה, הוא החליט שזה השוק של סורו. אז בשוק של סורו יש, זה מקובל שמה שלא מקבלים כסף באותו יום. כן, יש כל מיני מקומות שלא מקבלים כסף גם היום, לא מקבלים כל לא, אתה הרי במחד, אתה לא מקבל כסף כל יום. פעם בחודש, לא, פעם בשבועיים, לא יודע איך שעובד. איך? האנשים קוראים לסורו, לא עוברים משום בעל תולן, הם לא עוברים, למה? מי דיידי דל יוי מדי שוקו סמיכי. הם יודעים ש... לא, היום לא מקבלים כסף, יש את היום של השוק. אז אני שואל אתכם, נעצור כאן. אז אחרי היום של השוק, עוברים בעל תולן? הם מחכים ליום של השוק. עוד פעם, כתוב כאן שלא עוברים, למה? כי מקובל אצלם לא לקבל כסף היום, מקבלים שבוע הבא ביום שלישי שיש שוק. מתי יש את השוק? ביום שני, לא יום שני, חמישי, לא יודע מתי זה היה. נו, עוברים אבל תולין, מה אתה אומר, מנחם? לא עוברים, למה לא עוברים? אמרנו, זה כמו שאמרנו, פעם הבוקר הראשון עוברים, אז זה צריכים לזכור את זה. ברגע שהיום הבוקר הראשון עובר, כבר לא עוברים. אבל משום בעל תאשה, שזה דרבונון ועד היועבר. סוגיה חדשה, שכיר שויס, גוי וכל הלילה, יש עוד גמור אולי בשביל האודם חושב הזה שם אחורה? שכיר שויס, גוי וכל הלילה וכל היום. עומר רב, שכיר שויס, דיואים, גוי וכל היום. שכיר שויס, דלילה, גוי וכל הלילה. אתם שומעים מה שקורה כאן? רב אומר, שאם אתה עובד כמה שעות ביום, יש לך את כל היום. אם אתה עובד כמה שעות בלילה, אתה גובה כל הלילה. האם זה מתאים למשנה שלנו?
לכאורה לא. ושמול הוא אמר, שכיר שויז די יוים, זה יותר מתאים למשנה. שכיר שויז די יוים, גוי וכל היוים, זה כן. ושכיר שויז די לילה, גוי וכל הלילה וכל היוים. למה? למה זה שונה? למה הם שכיר, הוא עובד בלילה, למה הוא גובה גם בלילה וגם ביום? פשוט. כי היום אצלנו מתחיל בלילה. או מתי בר מצווה? בלילה, כן? אחרי השקיע, זה נמשך את זה. אז אם הוא עבד בלילה, אתה יכול לשלם את כל היום, את כל 20 שעות האלה. אבל אם הוא עבד ביום, היום נגמר בשקיע, בציס הכיכון, נגמר. אז יש לו עד הלילה. אבל בלילה יש לו גם את הלילה וגם את המשך היום. שואת הגמור מהמשנה שלנו, נען, שכיר שויז, גוי וכל הלילה וכל היום. טיוב תדרב, לכאורה זה קשה לרב. או מלאכו רב, לצדוד עם קטוני, הנה, עשיתי כזה זה, משהו מאוד פשוט. היום יושי לא היה, ואני גם לא הייתי. שכיר שויז, גוי וכל הלילה וכל היום. אז משמע מהמשנה, שאם הוא עובד, הוא עובד כמה שעות, יש את כל הלילה ואת כל היום. לפי רב זה מחולק. אז הוא אומר, נכון. שכיר שויז, גוי וכל הלילה, זאת אומרת, הולכים לקופסה השחורה. שכיר שויז של הלילה גובה כל הלילה. ממשיכים, זה פסיק. ואחר כך ממשיכים הלאה. וכל היום זה הולך על שכיר שעות של היום, הוא עובד כל היום. מצוין, אומר. אבל נראה שזה לא נכון. אומר רב, זה לא נקטוני, שכיר שויז די יום, גובה כל היום. שכיר שויז די לילה, גובה כל הלילה. תנן, הוי הוא שכיר שבוס, אבל זה לא יעבוד במשנה כאן. אם הוא עבד שבוס, שבוע, שכיר חודש, חודש, שכיר שונה, שנה, שכיר שבוע, שבע שנים. מה קורה? הוא משתחרר כאילו יועץ ביום, גובה כל היום. יש לו רק את היום. יועץ בלילה, כאן המשנה מחלקת את זה. אתה לא יכול להגיד, או לא חילקנו ואנחנו נחלק. כאן המשנה אומר במפורש, אם הוא יצא ביום, גובה ביום. יוצא בלילה, יועץ בלילה, גובה כל הלילה וכל היום. לא כמו רב. רב אומר שמי שיוצא בלילה, גובה רק בלילה. וכאן כתוב במפורש, וכל היום. אומר רב, תנאי, נכון. זה באמת מחלוקת תנאים. דסניו, ואני אוחז, כמו התנא הראשון כאן, רבי יהודה, שמע, שכיר שויז די יום, גוי בכל היום, שכיר שויז די לילה, גוי בכל הלילה, זה בדיוק מה שאני אמרתי, דברי רבי יהודה. ויש, המשנה שלנו מסתדרת עם רב שימי לא אומר, שכיר שויז די יום, גוי בכל היום, שכיר שויז די לילה, גוי בכל הלילה, וכל היום. בדיוק, זה כמו שמואל. כאן לא אמרו, כל הכוי ושכר סוחר, אוי ובחמישה שעים יסללו ועשה. אז מי שלא משלם לעובד שלו בזמן, אז הוא עובר על חמישה לאווים וגם עשה. משום בלטשו ריח, אס ריחו. אז תראו, זה סתם מעניין, הנה זה הפסוק. לא יישא שויק אס ריחו, ואחר כך כתוב, לא יסיק זו, לא יסולן. פעולה סוחר איתכו עד בויקר. אז יש כאן שלוש לאווים. הגמורה רק תקפוץ באמצע, ומשום בלטיק זויל, לא קפצנו עדיין. עכשיו בלטיק זויל, מה זה לא יתיק זויל? איזה גזילה זה? לא, לא, זה לא, אומר רשי, זה לא מה שאנחנו חושבים זה גזל, להיכנס לבית של השני ולקחת משהו. זה שכר סוחר, זה מדובר, כמו שהוכחנו באיזון נשך, שמדובר כאן על לא לשלם לעובד. הוא בעל תשויק שכר סוחר עוני. אז זה צריכים מכאן לקפוץ לדבורים, זה בסייפה ויקרו, וזה בדבורים. עכשיו תסתכלו מה שכתבתי ביום. אתם רואים למעלה בסגול? ביום. זה בלילה. לא יישא שויק סוחר עוני ואביוין, אז זה דילוג. ועכשיו אנחנו נחזור לפסוק כאן. ומשום בלטולין, הנה, בלטולין זה למטה. ומשום ביום מי תיתן סחורי. ומשום לא יסובי עולה בשמש. ביום מי תיתן סחורי זה לב. הנה. סליחה, עשי, זה מה שהתכוונתי. ביום תזרוי ולא יסוב יולב שם, זה לאו. אז כן, יש לך כאן, צריך הכל, חמש. שלוש בפסוק הראשון, הנה כאן שלוש, כאן ארבע, כאן ולא יסוב יולב שם, יש חמש. הייתי צריך לעשות ביום תיתן צחור בירוק. אבל מה, האמריקאים לא יקבלו את זה, כי זה הלילה. אז נעשה כאילו, אתה יכול להחליף את זה, דייב? מה זה לעשות בירוק? ביום תיתן צחור בירוק. לא צריך נק סייקל, זה בעוד שלוש, בעוד... בשמש תעשה בצמא, יש פה חמש לבים ועשה אחד? כן. כן, חמש לבים ועשה אחד. ביום תנסחור איזה עשה. כן. שואל את הגמור, אז בוא נקפוץ לכאן לפני שהוא... זה, שואל את הגמור... אתם רוצים לראות עוד פעם? הנה שלוש. לא יישא שויק, לא יישיג זוי, לא יישולן, זה שלוש.
כאן נויסה שיג סוחר זה רביעי, אבל זה בלילה, זה הבעיה שהגמור תשאל עוד שנייה. ביום התיזיתי נצחור איזה עשי, אבל מתחתיו ולא יסוב אליו השבש. החלפת דייב? הוא אומר שזה ייקח כמה שניות להגיע הצבע. עוד לא. נעבור, עד שזה... כשאני אראה את זה כאן אני אקפוץ. אז שואל את הגמור... הני דיקי בי מומה לקבל אליו, איך אתה יכול לעבור חמש לאווים? הפסוק הזה של ניסה שקל להשיג זה זה ביום. הפסוק הזה ליסה שקל סוחר זה בלילה. אז אין אפשרות לעבור בחמש. דיגי בלילה, בלילה, לקל בימומו. אומר רב חיסדו, שאים סחוס באלמו. לא, התכוונו שיש כאן, בפרשה יש חמש. לא התכוונתי שכל אחד עובר על חמש. איזו אוישק ואיזה גזל. עכשיו אנחנו נחזור לפסוק כאן. כתוב ליסה שקל ולהשיג זו. ליסה שקל זה... להשאיר את זה אצלך. ומה זה לא השיג זאת? כאילו, מה נפקי מינם ככה? אומר רב חיסדו, שהבעל הבית אומר לו, לך ושוב, לך ושוב, זהו הישק. הוא דוחה אותו. יש לך ביודי ואיני נויסן לך. הוא מודה שאני חייב לך, והוא אומר, הנה, זה קפץ, הנה, אתם רואים? ויואי מתיתן צחור, אוי, זה ירוק. ירוק זה תמיד פלוס. ואדום זה לאו. בקיצור, ביום יתיתן סחור, אוי, אני לא משתמש בירוק הזה, בסדר. אתה, זה סוג אחר שיש לו. אבל עכשיו זה יותר מובן, מצוין. בסדר, לא משנה, לא צריכים להחליף, אבל ישר כוח. אני אוהב את היותר, את ה... יותר, בסדר. טוב, וואו, מה קורה כאן? אומרת הגמור, מה נפקימים בין אוישק לגזל? אומר חיסדו, לך ושוב, לך ושוב, זהו אוישק. יש לך ביודי, ואיני נויס לך. אני לא רוצה לתת לך. זהו, גזל, זה ממש גזל. כאילו, ביום, באמצע היום, זה גזל. גנב, בלילה, גזל ביום. אני חייב לך, לא רוצה לתת לך. מה עסקיב לא רב שישס? איזו אוישק ששכיבו עליו תוירו קורבן? אנחנו הולכים כאן לפסוק. החיוב, קורבן, על מי שנשבע לשקר. אז התורה אומרת, וכיחש בעמיסוי, היה כאן שבוע שקר, בפיקרודוי, או בצומסיוד, או בגוזל, או אושק. אז כתוב כאן גם גזל ואושק. אז איזו אוישק שחיבו עליו תורה קורבון, דומי דפיקרודן דקוקוף עלי במוינו, כמו שבפיקדון הוא כופר, לא שהוא דוחה אותו, הוא כופר לגמרי. אלו אמר רב שישס, נספתי לך זהו אוישק. נתתי לך. שקר. יש לך ביודי, ואני לא אצלך. לא שהוא דוחה אותו. הוא כופר. הוא אומר, אני לא חייב לך, נתתי לך. או, זה יותר מתאים. אבל סתם, ויש לך ביודי, זה לא מחליף. יש לך ביודי, אני לא אצלך, זה הגיע זה. מה, עסקי, ולא הבאי... מה, מי, מה... תזכיר לי להביא את הפלב, זה לא חשוב באיטליה, אני צריך את זה. מה, עסקי, ולא הבאי... איזה הוא גזל שחייב עליו תוירי קורבון? אז הוא שואל מגזל. תשימו לב שכאן הוא שואל מגזל. קודם שאלנו מאוישק. גזל שחייב עליו קורבון, דומי ידע בקודם בינון, דקוקופר לממוינו. גם בגזל הוא חייב לכפור. השאלה היא למה לא שאלו את השאלה מקודם? למה הבעיה צריך לשאול את זה? אלו אמר, הבעיה לא ישחתי חומר, אוי לא, זהו אוישק. אני לגמרי מכחיש את הסיפור הזה שאני שחרתי אותך. נסעתי לך, לא, אז הוא אומר שתי סוגי שכפירה. לא, שכרתי לך מאוילום. זהו אישק. נסעתי לך, זהו גזל. זה כמו הבדיחה שאחד לקק מרדח, והוא שאל את המקדח. מקדחה? מקדח. והוא אומר, והוא החזיר את המקדחה, את המקדח, אז הוא אומר לו, רגע, שחזרתי את זה שבור. אז הוא אומר, קודם כל, החזרתי את זה שלם, לא שבור. שנית, לא שברתי. שלישית, בכלל לא... אתם תגידו, שמרתי את הבדיחה הזאת לפני יומיים. זה לא נכון. קודם כל, לא אמרתי את זה. שנית, גם אם אמרתי את זה, זה היה על מקדחה. שלישית, טוב. אבל זה כאן, זה הגמור כאן. קודם כל, לא שכרתי מאוילום. שנית, נסעת לך, לא שכרתי, נסעתי, בקיצור, הוא... כל מיני שקרים, אבל זה כפירה.
ולרב שישה, אז מה יש לנו איש שקדיקה שלי, או מה יש לנו גלגלזה, זה לא יקה שלי. למה הבא היה צריך לשאול את אותו קושייה, שרב שישה בעצם שאל על לא איש שקדיקה, הוא יכל לשאול את אותו שאלה, כמו שהבא ישאל, על גזד. אבל לא, גזד וגזד ועוד כף. שהגזד מדובר, שקודם הוא גזל, ואחר כך הוא כפר. יוחי, אפילו איש גנמי, דהודה כפרי. אז בוא נגיד שהוא בהתחלה דחה אותו, ואחר כך הוא כפר. אותו, תגיד אותו תגרו, צורך יאשת. ויש להם עושים כסיב, אוי בגזל. מכלל, דוי דלי, מי קורא. כתוב, וכי חשבה מיסוי, ואחר כך כתוב, בגזל. אז קודם, הוא הודע, ואחר כך, אבל גבי אוי שק, מי כסיב, אוי ואוי שק? אוי אושק, כאילו זה בנפרד. שהשוק כבר. רוב אומר, זהו אוישק, זהו גזל. רוב אומר, תירוץ מאוד פשוט, זה אותו דבר, נכון. גזל ואוישק זה אותו דבר, ולא מכיל כמו, הכל עצב לבוא בשני לבים, שיבואו בשני לבים. אומר את המשנה. איך עוד סוחר רודו, ואיך עוד סוחר באימו? אם הוא שכר באימה, כאן אפשר להגיד את הבדיחה המאוד הידועה, מסתום לא אמרתי את זה בחודש האחרון, אפשר לחזור על זה. היה לוויה עם מאות אנשים, אז מישהו ניגש שם על האורן, שאל את הבן אדם שם, מה קרה? הוא אומר, חמותי נפטרה. וואי, מה קרה? זה הכלב בא, נשך אותה, הרג אותה. אז הוא אומר, תשמע, לא נעים, זה באמצע לוויה, אבל אפשר לבות את הכלב. אז הוא אומר, כן, אבל התור מתחיל שם. כן, אומר, לא סיפרתי את זה עדיין. בחודש האחרון. לא, אז לפעמים בהמה לוקחת שכר, שכר בהמה. ואיך שכר כלים? יש בו משום ביום תיתן שכורי. אבל זה צריכים לימודים כדי לדעת את זה. שביום תיתן שכורי זה לא רק על אדם, זה גם על בהמה וכלים. ויש בו משום ניסיון פעולה סוחר איתך עד בויקר. אז יש כאן את הכל. את כל הלאו בבהמה, לפי המשנה. כן? את הכל. ביום תיתן שכורי, ניסיון, אמוסי, בזמן שתבואי. אז כאן עוד פעם חידוש, הלוחס אגבי הלוחס. החיוב של ביום איתי נצחור זה מה פועל טוב היה אותו, אומר תשלם לי. לא יתבואי, אינו אוהב עליו. אם חור אצל חמני, או אצל שוחוני, אינו אוהב עליו. אם הוא אמר לו, זה חמני הפינקוסה כזה, הוא אומר לו, תשמע, תלך לה, אני לא משלם לך מזומן, אני רוצה שתלך לחנות, תיקח משם הכסף. אינו אוהב עליו. סוחר בזמנוי, זה אמרנו, זה מהחידושים הגדולים, כי הרי בדרך כלל, בשבועה, נשבע ולא נוטל. בדרך כלל, נשבע ונפטר כזה, הוא... כן? אבל כאן, נשבע ונויטל. בזמנו, זאת אומרת, בזמן שחייבים לו, באותו 12 שעות של הבוקר, של הערב, שחייבים לו, הוא נשבע ולוקח. או בזמנו, אבל הוא מגיע היום למוחרת, אין נשבע ונויטל, אין שבוע. אם יש עדים שתבואי, הרי זה נשבע ולא יודעים, יש עדים שיכולים להעיד שהוא היה שם כל הזמן, הם היו שם עד הסוף היום, והוא טבע, והוא לא קיבל כסף, אז הוא נשבע ולא יודעים. גר תוישוב, יש בו משום ביום איתי נצחורי. מה זה גר תוישוב? מי שקיבל על עצמו, שבע מצוות בני נויח. מעניין, מצאתי ביום באויצר הספורים, יש חבד ויש כאלה שהם נלחמים, זה התמונה הישנה, ש... הגויים כאן בארץ קיבלו על עצמם שבע מצוות בני נויח. אז כאן יש טקס, והביאו כל מיני ערבים שקיבלו על עצמם שבע מצוות בני נויח. זה בנפשו, לא יודע למה. יש ספר שלם על זה. אז גר תוי שיש בו משום ביום תיתן שכורי. ואם בו עם משום, לא יסורם פעולו הסוחר, שכחתי איזה גודל זה היה. זה היה איזה גודל שהוא מאוד הקפיד. יש רמב״ם ש... יש רמב״ם שאומר, אתה שומע? שיש ביום איתי נצחוי על גוי. אז היה איזה גוי, והוא הלך והקפיד לשלם לו ביום. בגלל שהוא הקפיד על זה, אז הגוי גנב אותו. הוא שילם לו, ואשתו רצתה לשלם את המחיר הנמוך, והוא אמר לאשתו, לא, אני רוצה לקיים את המצווה, והוא הולך ושילם, והגוי אמר לו, זה מחיר יותר גבוה. אז הוא אמר, הוא כתב, אל תהיה צדיק הרבה, כך הוא כתב על עצמו. בגלל שאני הקפדתי בזה, ורציתי להיות, הגוי זה צדיק, אז הקדוש ברוך הוא יניש אותו. כך הוא אמר. זה אחד מהדולים הקדמונים, לא מהדור שלנו. גרדת יש בו משום ביום איתי נצחורי, ואין בו משום לא יסולם פעולה סוחר, יגידו חד בויקר. אז כאן כתוב, תקשיבו וצריכים לזכור את זה. אתם יודעים מה, אני אראה לכם את זה כאן. זה עובד ככה. צריכים לראות. אתם רואים? או, יפה מאוד. במשנה,
בהמה וכלים, רק להסתכל מתחת למשנה, לא להסתכל שם, לא צריכים להסתכל שם עדיין. במשנה, בהמה וכלים זה כל הלבן. גר וטוישוב זה רק ביום יתיתן סחורי. אוקיי? ואין בו משום לא יסולם פולה סוחר איתכו. אוקיי. שואל את הגמור, אם ככה, מה אני מסניסן? לא יתן כמה דמאחרכו, ולא רבי יויסי ברבי יהודו. מה היא? איך המשנה? לא לפי רבי יויסי, ולא לפי התנקם. מה היא? דסניו, מאחרכו, פחת לאחרים. מאחרכו, אתה לא חייב ביום יתיתן סחורי לאויבד כרחובים, לגוי. גרחו, זה גר צדק שאתה כן חייב לתת לו בזמן. גר, גר גמור. בשורחו, זה אויכל נבלויס. אם רוצים לראות את זה, כן, לא צריכים לראות את הפסוק. טוב, כן נראה את הפסוק. זה הפסוק. וזה שזורו אני ומאחרחו, מגרחו, בשורחו, בארצך. ארבע מילים שאנחנו לומדים כאן. בשורחו, זה אויכל נבלויס. מי זה אויכל נבלויס שאמרנו מקודם? גר טוישוב. אלי אלו שכר אודום. מניין הרבי זבאים וכאלים, אבל לא מבארצךו. כל שבארצךו, וכולון עוברים בכל השם וסלולו. אז כאן, התנא קמא של הברייסא אומר, שעוברים בכל. בואו נראה איך זה עובד. אז אנחנו חוזרים לכאן. אתם רואים? בהמה וכלים, כל הלאווים. כן? סליחה. תנא קמא של הברייסא, בהמה וכלים, כל הלאווים. גר וטוישוב, כל הלאווים. אם אנחנו עוצרים שמה, התנא קמא לא יכול ללכת לפי המשנה. למה? כי הסתכלו למטה. למטה בגר טוישוב כתוב שגר טוישוב עובר רק על ביום יתיתן סחורי. התנא קמא אומר את כל הלאווים. אז זה לא הולך במשנה. ואין בו משום לא סולם. סליחה. רבי יויסי ורבי יהודה אומר גר טוישוב יש בו משום ביום יתיתן סחורי. אז בואו נלך לרבי יויסי כאן על הזה. לפי רבי יויסי, לפי רבי יויסי בשמאל, צד שמאל, יש רק לאו אחד. איך? סליחה. אני מנסה לדלג קצת ושלא יש מונית עוד מעט. מכאן אומרו איך עוד שכר עודו ואיך עוד שכר בהימו ואיך עוד שכר כלים, יש בו משום ביום יתיתן סחורי ויש בו הם משום בעל תולם פולה סוחר. יש את הכל. כל הלאו. רבי יוסי בר יהודה אומר גר טוישוב יש בו משום ביום יתיתן סחורי רק לאו אחד. אתם רואים ביום יתיתן סחורי בצד שמאל. ואין בו משום לא תולם, אין את כל הלאו. בהימו וכלים אין בהם משום בעל תשויק. אין בהם אלו משום בעל תשויק בבד. יש רק את הבעל תשויק. זה למעלה בפינה, למעלה בשמאל. שואל את הגמור, מה אני המשנה שלנו, כפי מי זה הולך? איתה נקם עוד מאחרחו, כשגר טוישוב. אז נעשה ככה, אתם מסתכלים? אז גר טוישוב לא עובד, לפי התנקם של הברייסא. הוא אומר, כל הלאווים, במשנה כתוב רק ביום יתיתן. אי רבי יויסי, כשבאים וכלם. אז בואו נעשה רבי יויסי עכשיו, רק את רבי יויסי. הנה, בהמה וכלים במשנה כתוב שעובר על כל הלאווים, ורבי יוסי אומר שזה רק בעל תשויק. אז זה לא יכול להיות רבי יוסי, לא יכול להיות תנא קמא. אומר רבי, הייתה נתנו דברי בשמולו, עכשיו אנחנו עוברים לכל זה. אז המשנה שלנו זה תנא אחר, קוראים לו רבי שמואל. נכון, הוא חולק על התנא קמא של הברייסא ועל רבי יוסי. תנא רבי שמואל, איך עוד שכר רב? ואיך עוד שכר בהמה ואיך עוד שכר כלים? יש בו משום ביום יתיתן סחורי, יש בו משום לא יתולן. זאת אומרת, כל הלאווים. גר טוישוב יש בו משום ביום יתיתן סחורי, והמה משום בעל תולן. שלום, אז מצוין. זה שיטה בפני עצמה. מתי אם ידענו כמה יודעים מאחרחו? הרי, אם אנחנו מסתכלים, בואו נסתכל על הפסוק שנייה. וסל שקסורו עוני ואבי מאחרחו, כן? על מה זה מדובר? אז שמתי למעלה. על מה זה מדובר? על הלילה. אז איך אנחנו יודעים ביום? גומר. סוחיר, סוחיר. הנה, סתם. בפסוק הזה שעכשיו ראינו, סוחר, כתוב סוחר. ובפסוק של ה... יום, הנה, בוא נראה, הנה, ביום יתיתן סחורי. אז כתוב סחר, אז מילא זה ירשוב אחד לשני, ורבי יויסי ורבי יהודה לגומה סוחר סוחר. הוא לא לומד סוחר סוחר. נידה לגומה סוחר סוחר, שואל את הגמור, באימא וכלים, משום ביום יתיתן סחורי, נע מן החייב. למה? הפסוק בא מיד, זה, אתם רואים? זה פסוק תזבוב. והפסוק לפני זה, בארצחו, איפה זה ארצחו? הנה כאן, זה י' דלד. אתם רואים? פסוק י' דלד, אתם לא רואים. הנה כאן, כתוב פסוק י' דלד, ליד הלילה. וכאן זה תספוב. אז ממילא, ביום יתיתן סחורי נע מן החייב. תנא רבי חייא, אומר קרוא, ולא יסוב אליו שמש כי עוני הוא. בבהמה אין הניוס. מי שהם בואים לידי הניוס והשירוס יוצאו בהמה וכלים שהם בואים לידי הניוס והשירוס.
ותענה כמה היי קיוני הוא מה יעובד לי? מה אנחנו עושים עם קיוני? אבל מבואי לי להקדים אולי לאושיר. שאני, אם יש לך שתי פועלים, אחד אני ואחד עשיר, אתה משלם לעני קודם. ורבי יוזי ורבי יהודה הוא מלויסה שיש סוחר, עוני ואביון. נפקו. מה זה אביון? אביון זה מישהו שהוא ממש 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 עני, אין לו כלום כלום כלום. ותענקם אחד להקדים עוני לאושיר ואחד להקדים עוני לאביון. העני מקבל לפני האביון, אפילו שהאביון יותר עני ממנו. למה? כי אני מתבייש לבקש. ואביון, דוגמה, אני לא יודע אם זו דוגמה יפה, למשל, בן אדם שמתיישב בחתונה של מישהו אחר ואוכל, זה אומר שהוא כל כך עני שהוא כבר לא מתבייש, הוא כבר לא גורס מישהו אחר, לא אכפת לו מאף אחד, הוא צריך עכשיו לאכול. אני מצד שני, לא נעים, אם לא נעים הוא יכול לשרוד עוד יום, יומיים, אז הוא לא... אבל בגלל שהוא מתבייש, אנחנו נותנים לו קודם. אומרת הגמור, הוא צריך להיות מין נביון. משום דלוי, כוסף למדבי. הוא לא מתבייש, אביון. אבל או שיהיה, כוסף למדבי, אם אלוי, אולי היינו אומרים שאני לא מקדים אותו. ויש מין או שיהיה, משום דלוי, צורך לי. אולי עכשיו הוא לא צריך כל כך את הכסף, אבל אביון, צורך לי, אימו, לוי, אולי אני לא מקדים אותו. חומש מלון שלא, אני מקדים גם את אביון. צריך, ותן לדון, מון אפשר. אי אולי, סוחר, סוחר. אם אנחנו, יש לנו את הגזיר שוב הזה משתי הפסוקים, מהלילה והיום, הכל מורבב, אז אם ככה, אפילו גר תושב נעמי, שיעבור על כל הלאווים. אז בוא נחזור, מה היה לנו? עוד פעם. הטענה שלנו, בגר תושב, מה הוא עובר? תסתכלו, בצד ימין, במשנה, רבי שמואל, גר תושב במשנה, מה הוא עובר? ביום יתין סחור, למה שהוא לא יעבור על כל הלאווים? יולב סוחר סוחר. יש גזיר שובה, אפילו גר תושב נעמי. היא לא יולב סוחר סוחר, בימים וקיינים אין עולה. אז למה בימים וקיינים, שזה גם מתחת לסגול, רבי שמואל, בימים וקיינים, כתוב כל עליו, למה? לא יולב לא יולב סוחר סוחר, ושאני עושם לא מקרו, ולא יסודם פעולה סוחר, איתך עד בויקר. כל שפעולה עושה איתך, אפילו בימה, מכיוון שהוא עבד בשבילך, יש את החיוב שביום יתין סחור. יוחי, אפילו גר תושב נעמי. אז גם זה למטה, למה רק עובר הביום יתין, שיעבור על הכל. אבל כל ריחו, זה מיעוט, ריחו לגר תושב. יוחי אפילו בהם וכלם למה, הם לא חברים שלך. הוקסיב איתכו. אז מצד אחד יש ריבוי איתכו, מצד השני יש מיעוט ריחו. אז צריכים למעט אחד וצריכים לרבות אחד. מה רויסו לרבו יש בהם וכלם? אז בדרך כלל, 95%, אני לא בקיא בשס, אבל תבדקו את זה. בדרך כלל, אולי אפילו כל פעם, שכתוב מה רויסו, אז גמור העונה תמיד מסתברו. מה רויסו? מאיכת איסה למעט גוי ולרבות בהמה, אולי תמעט בהמה ותרבה גוי. מה רואי זה לרד בהמה וכאלה, אולי זה גר תושב. מסתברו, בהמה וכאלה, מה ולילרה בו, שכן יש לנו בכלל מומוין ריחו. גר תושב אינו בכלל מומוין ריחו. אומרת הגמור, ותענקה מדי מאחרחו, הריחו, מה יואב, ומה הוא עושה עם הריחו? המבוא אלי גדיסניו, ריחו ולא ימי לייקי. זה מעניין, בצד, אני לא חושב שאני יכול להגיד את זה בשיעור באנגלית, אבל בצד, בגויס וציונים כאן כתוב שפעם לא היה כתוב המולייקי, היה כתוב את המילה גוי. אבל בשביל שלא התעצבנו, כמו שהאו, הסרטון, מי שלא היה כאן, יש לי לפני שבועיים הבאתי ענבים ודרכתי אליהם כאן להראות שסי וערב של ענבים על השולחן. אז ערבים מצאו את זה, 300,000 תגובות שאני שונא ערבים, וזה סימן, הענבים זה ערבים, והיהודים דורכים על ענבים, ותראו מה... כן, אז צריכים ללמוד את זה היום. המולייקי מאחרחו נפקו, לא 300,000, סליחה, לא שעוד תגובות, 300,000 צפיות עם אלפי תגובות. המולייקי מאחרחו, מה? לכן ביוטיוב יש 20,000 את זה. המולייקי מאחרחו נפקו. רגע, המולייקי הרי לא אחיך. אתה לא צריך ריחו, יש לך אחיכו. והמולייקי הוא לא אחיכו. אחד למישרו אושקוי, ואחד למישרו גזילוי, שמותר לעשוק אותו ולגזול ממנו, הוא צריך ידיע שמין גזילוי, משום דלוי, לא מדברים על גזל עכשיו, מדברים כאן על הפקעת השכר, משום דלוי תורך בי, אבל אושקוי דו תורך גבי, הוא עבד, אם אלוי, וישמין לאושקוי משום דלוי עושה ליודי, אבל בגזילוי דו עושה ליודי, אם אלוי, צריך שנעצור כאן? בוא נעצור כאן, רבו ישי, שיהיה לכם ערב טוב ונעים, בבקשה לא ליפול שאני לא נמצא כאן.